אלוף במילואים, סגן הרמטכ"ל, ראש המועצה לביטחון לאומי, יועץ ביטחון לאומי ויושב ראש מבטחי. עוזי, כמי שעתיק, בוקר טוב כמובן, קודם כל שבוע טוב, ראש חודש טוב. בוקר טוב, חודש טוב, חודש אתגרי. אמת. גם חודש שמח אבל, פורים בכל זאת. אני מקווה. כמו תמיד במבחנים, שמחים בסוף. כן. האזנת לדברים או קראת את הדברים שאמר הנשיא ביידן אתמול בלילה? אתה היית ממונה על דיאלוג עם האמריקאים לאורך תקופה לא קצרה, כשהיית בתפקיד רשמי. כאשר נשיא אמריקאי אומר, מבחינתי כניסה לרפיח היא קו אדום, ועוד הוא אומר, תפסיקו להרוג אזרחים, ונתניהו מזיק יותר מאשר מועיל לישראל. איך אתה היית, אם היית יושב שם בכיסא ואחראי על היחסים איתם, מתמודד עם הדברים האלה? אז קודם כל, שמעתי את כל דבריו של הנשיא ביידן, וללא ספק בצורת לשונו, בשפה שלו, ביידן הוא נזק גדול לישראל, הוא נזק גדול לדעתי לארצות הברית, והוא נזק בכלל לעולם המערבי, בגלל שמה שהוא עושה, הוא לא רק לא עומד במילתו של להילחם בטרור, אלא שם לזה קווים אדומים, ובמידה רבה גם, אם אני מבין נכון, בורח מהעימות בלבנון. מה המשמעות של זה? כמו תמיד, אם אין אני לי מי לי. זאת אומרת, אנחנו לבד, ונוסיף על זה גם שזה חודש אתגרי, ואני כבר מגיע לתשובה לשאלה שלך, גם מבית. כן. מה שאמר אתמול הראשון לציון... בהחלט. וואלה, לא יודע. בהחלט. אפילו, אני אומר, בצורה היהודית הבסיסית, לא תעמוד על דם ריחה, זה נקרא לא תעמוד. גדול תלמוד שמביא למעשה. מה המעשה שלך? לרדת מהארץ? זה המעשה? אחרי שארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות? ממש מדהים, אבל זה הזמן להיות מלוכדים ולשאלה שלך מול ארצות הברית. מול ארצות הברית ישראל צריכה אחד להבהיר שלנו אין ברירה אלא להשלים את המלחמה בטרור. אנחנו מוכנים לכל מיני גחמות אמריקאיות, כמו רציף כזה, ולהביא אוכל ולהצניח אוכל, אבל לכבוש את רפיח צריך. אין טעם עכשיו לבכות על חלב שנשפך, שהיינו כבר צריכים להיות ברפיח, שהיינו צריכים כבר להיות בדרום לבנון, אלא להיות ריאליסט כרגע. וכרגע אני הייתי מול ארצות הברית בודק בדיוק את הקווים שלהם, אבל מתעקש על הצד שלי. מה זה בודק את הקווים? לדוגמה, רפיח היא קו אדום. מה זה קו אדום ומה הקו בדיוק של רפיח? זה הזמן להתחיל לממש את התוכניות שאושרו בשבת. אם הם אושרו בשבת, סימן שהיה להם דחיפות, ואכן יש להם דחיפות. השאלה אם התוכניות... וצריך לראות איך אנחנו פועלים בשטח. כן. השאלה אם התוכניות האלה מיוחסות לרפיח, או שהן בכלל מיוחסות למחנות המרכז. כי אם מדובר על רפיח, אז היינו כבר צריכים לראות שמתחילים להוציא משם אזרחים לקראת פעולה קרקעית, וזה לא קורה. אז יכול להיות שהתוכניות בכלל עוסקות באזורים אחרים באזור רצועת עזה. יכול להיות, אבל אנחנו צריכים, זה מה שקוראים constructive ambiguity. זאת אומרת, הטשטוש של השאלה הזאת, למה לי לענות עליה? להפך, נעשה את מה שאנחנו צריכים. זה לא דבר קל לעשות אותו, זה יכול להביא לרמה של חידוד יחסים ארצות הברית. אני לא מאמין שהתנגשות ממש, אבל כן, חידוד יחסים. ובכל מקרה, הקו הישראלי צריך לומר, אנחנו אין לנו ברירה. אנחנו לא כמוכם חיים פה. במזרח התיכון, ורפיח היא הכרחית. האם עושים את זה מיד? האם מחכים כמה ימים? האם קודם כל רואים איך מתחיל הרמדאן וכולי? שאלות טובות, שזה הזמן לענות עליהם לעצמנו ולבצע אותם בחודש הקרוב.
האם על רקע הדברים של הנשיא, בעצם שעון החול המדיני באופן רשמי מתקצר מאוד, ועל ישראל להעלות הילוך בפעילות שלה בעזה, כדי לא להגיע ליום שבו האמריקאים עולים עוד מדרגה, ואולי אפילו מטילים בסימן שאלה את הסיוע, את התמיכה המדינית המוחלטת שלהם? התשובה היא כן, בעיקרון. זאת אומרת, זה קובע לנו שאין לנו עכשיו זמן חצי שנה. כן. זה לא קובע בהכרח מה עושים מחר ומה עושים בשבוע הבא, אבל זה כן קובע שהקו בסופו של דבר, הייתי אומר אפילו מבחינה גיאוגרפית, הקו הוא ציר פילדלפי מדרום והליטני מצפון. עכשיו, איך עושים את זה? זה אומנות גדולה של ניהול ושליטה, וכל מי שמפריע מבית, לא משנה אם הוא ראש האופוזיציה או הרב הראשי הראשון לציון, תתביישו לכם בזה. זאת אומרת, זה בדיוק הזמן להיות מלוכד, וגם אני חושב שהמפלגה שלי, הליכוד, צריכה בדבר כזה לזכור, אנחנו קודם כל צריכים להיות נאמנים לדרך, והיכולת להתחשב בכל המרכיבים במצב כזה, היכולת להתחשב היא יותר קטנה. לא עושים ריבים מיותרים, אבל גם לא מוותרים. על רקע, אגב, על רקע הדברים שלך, אנחנו רואים בצד השני של בחלון השני, הפצצות של צה"ל בעזה. נאמר שבאמת יש לנו שעון חול מטאפורי מעלינו. מה ניתן להשיג בנגיד חודש, חודש וחצי, נאמר שזה באמת לוחות הזמנים? מה שניתן להשיג בקווים הצבאיים, את כל מה שאמרתי, ציר פילדלפי ורצועת ואליטני. ברור שיכול להיות בדבר הזה לחץ בינלאומי, שהעיקרי בו הוא, האמריקאים יכולים לאיים בהפסקה של עזרה, יכולים לאיים בהחלטה של מועצת הביטחון שהם לא יטילו עליה וטו. בגלל המצב הכולל ובגלל שאסור לנו להתקפל, אז צריך לעשות את זה לא בהכרח מיד, אבל כשעושים את זה, לעשות את זה מהר, לא לתת למערכת הבינלאומית ובעיקר האמריקאית זמן להגיב תוך כדי דברים. זה אומר שההתקפות ברמה הצבאית צריכות להיות מכוונות לתפיסת שטח ולעשות את זה במהירות, לא לטהר את הכל, לא ללכת לאט לאט. עוד דבר שאני הייתי מאמין אותו למבחן, הוא תקיפה הרבה יותר מסיבית מהאוויר של רפיח, הכל על מטרות טרור, אבל זה לא בעיה, ברפיח כמעט איפה שאומרים, איפה שאתה זורק אבן, אתה פוגע בטרוריסט. כן. על רקע זה, אתמול, על רקע הדברים האלה, אומר אתמול ראש המוסד דדי ברנע, שהמטרה של סינואר ברמדאן היא להבעיר את האזור ולייצר חגיגה במרכאות במזרח התיכון. איך אנחנו, אתה יודע, אוכלים את העוגה ושומרים עליה גם שלמה, הווה אומר, לא נותנים לסינואר את מה שהוא רוצה, ומקביל, משתמשים באגרוף ברזל בתקופת הרמדאן כנגד כל פעילות שמנסה להבעיר את השטח. במקרה הזה לא עושים גם וגם, כי האם הם יצליחו בהבערת השטח הוא דבר שהוא נכון כמעט בכל מצב. זאת אומרת, אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות. האם זה יגרום לבעיות או הבערת השטח? קודם כל נדע את זה מהר. היום בערב נכנס הרמדאן, ואין ברירה, אנחנו נראה תוך יום-יומיים איזה אופי זה לובש. בשלב הזה שני דברים חשובים, הרבה כוח והרבה אחדות פנימית.
אתמול אומר אלוף אורי גורודין, אלוף פיקוד צפון, שישראל... גורדין, סליחה. שישראל מוכנה לעלות שלב בלבנון, ורומז בעצם שאנחנו ממש עם כמעט לוחצים על הגז ונכנסים כבר ללבנון. עד כמה הדברים האלה להבנתך הם, אתה יודע, הדברים שנועדו להרתיע את האויב, או אולי דברים שיש מאחוריהם באמת כוונה ממשית לפעול שם בצורה יותר משמעותית? אני מקווה שכן. אני לא בטוח שזה לא אמירה שבעצם נועדה על האוזניים של אוכשטיין שישאר באזור או משהו כזה. כן. אבל בכל מקרה, זה ברור שזה הדבר צריך לעשות. צריך לזכור שב... לבנון אנחנו נמצאים בסוג של מלחמה סטטית שאסור שהיא תימשך בצורה כזאת. דרך אגב, אחד מהדברים שאתה יכול לבדוק את הקו האמריקאי ומה זה המילה הקו האדום, לא שמעתי שהם סרטטו קו אדום בצפון. ולכן ישראל צריכה לעשות, לא הייתי אומר הפגנת כוח, אבל להפעיל כוח בצפון. ברור שאין טעם לעשות זה, אנחנו לא מתכוונים ברצינות לעשות שם רצועת ביטחון, מה שאני מכנה רצועת מוות עד הליטני. השאלה אם פועלים קודם בדרום או קודם בצפון או ביחד היא שאלה קשה מבחינה אסטרטגית, בגלל שכל פעולה בצפון יכולה להביא לירי מסיבי של רקטות מלבנון וגם מסוריה. החשש לזה או האיום הזה עולה בגלל שאמירה אמריקאית כזאת, כמו רפיח קו אדום וכולי, היא בעיקר פוגעת בהרתעה באזור, כולל ההרתעה האמריקאית. אתם זוכרים שהם הביאו נושאת מטוסים? אמירה כזאת של הנשיא ביידן היא יותר גרועה מלהוציא את כל הכוח. מה עוד שאמריקאים כל הזמן מסבירים, אפילו בעזרה בעזה, שאף חייל אמריקאי לא ידרוך פה. נכון, לא ביקשנו מכם אף פעם שתלחמו בשבילנו. לפחות במצב הזה, לפחות אל תזיקו. וכיוון שאתם מזיקים, אז אנחנו חוזרים למה שהיינו כל הדורות עוד לפני פורים ובזמן פורים, והוא אם אין אני לי מי לי. עוזי דיין, אלוף במילואים, יושב ראש מבטחי פורום מפקדים לאומי, תודה, תודה. תודה וחודש טוב. חודש מצוין שיהיה.